מזנגה, אשתו של אבא גבר חנה, הלכה לשוק לקניות. השכנה של אבא גבר חנה, שהייתה גם חברתו, ראתה זאת, והחליטה שזאת הזדמנות יוצאת מן הכלל לבקר את אבא גבר חנה ביחידות. לקחה השכנה את בנה הקטן, הוציאה אותו לחצר כדי שישחק עם בנם של אבא גבר חנה ומזנגה, ובעצמה נכנסה לבית של אבא גבר חנה, ושהו שם שניהם לבדם. פתאום חזרה מזנגה מוקדם מן הצפוי. כששמעו אותה השניים מבפנים, חטפה השכנה את הילד וברחה איתו. נכנסה מזנגה. ראתה את בעלה עומד חיוור, ועל ידו עומד בנה של השכנה. כי בטעות לקחה השכנה את בנם של מזנגה ואבא גבר חנה. היא הבינה מיד מה שקרה. לקחה את בן השכנה ועמדה לזרוק אותו אל האש. אמר לה אבא גבר חנה, חכי, חכי מזנגה, גם בבית השני דולקת האש.